עוד נושא אחד לפני סיום, עמותת הצל ליבו של ילד מבצעת כבר 11 שנים ניתוחי לב בילדים ממדינות שבהן אין אפשרות לבצע ניתוחים מסובכים שכאלה, גם ילדים מעיראק, ילדות מעיראק ליתר דיוק. ועל הפעילות המבורכת הזאת אנחנו רוצים לשמוע עכשיו ממנכ"ל העמותה סיימון פישר. שלום לך. ערב טוב גאולה. שתי ילדות מעיראק הגיעו לכאן, מה מצבן? מצבן טוב. הגדולה מביניהם סאקר עברה את הניתוח לפני כשבועיים והיא תשוב הביתה לעיראק דרך ירדן בסוף השבוע הזה. ניגה עברה את הניתוח שלה ביום חמישי שעבר, היא מתוששת. כן, אנחנו רואים אחת מהן. אנחנו רואים כרגע את סאקר, שהיא כבר לא להאמין שהיא עברה ניתוח לב. היא תשוב הביתה עם אבא שלה ביום חמישי הקרוב, וניגה עברה את הניתוח באומץ ובהצלחה. ניגה עם אבא שלה כרגע על המסך. היא עברה את הניתוח יום חמישי שעבר, יצא אתמול מטיפול נמרץ ילדים, וזאת שוב סאקר, אתם רואים אותה כבר אחרי ילדה אחרת, עולם אחר לחלוטין. איזה יופי. איך נוצר החיבור בינן לבין העמותה? העמותה היא עמותה ישראלית, בינלאומית, שמטפלת בילדים חולי לב מזה כבר 11 שנים, עם קשרים ענפים בכל רחבי העולם. פעילות עמותה כמובן ממוקדת במרכז הרפואי על שם וולפסון בחולון, וכדרך כל הקשרים והפעילויות השונות שיש לנו, נוצר קשר עם ארגון בעל קשרים משלו בעיראק. אותו ארגון בשם אור לגויים הביא את הילדים לירדן. אנחנו שלחנו משלחת רפואית משלנו בראשותו של דוקטור עקיבא תמיר, הקרדיולוג הראשי של עמותת הצל ליבו של ילד, לירדן. הילדים הובחנו ונבדקו שם, וכמובן בשיתוף פעולה מלא עם הירדנים, עם משרד החוץ הישראלי, עם משרד הפנים הישראלי, כולם בעצם שותפים לפעילות ברוכה זו. הילדים הגיעו לישראל לפני כשבועיים, לאחריהם, שבוע לאחריהם כבר הגיעו שני ילדים נוספים, והתכנון הוא להביא לארץ עוד כ-20 ילדים במהלך שנת 2007. המסע הזה שלהם לכאן מלווה בחששות, בכל זאת מדובר בישראל, פעם לפחות, לא ממש עכשיו אולי מדינת אויב, או שבסופו של דבר כשזה מגיע לילד שלך, שום דבר לא מעניין את ההורים, רוצים להגיע ובאמת למצוא פתרון עבור ילדים שאם יישארו בעיראק עלולים למות. אני חושב שזאת השורה התחתונה. בסופו של דבר הורה יעשה בשביל ילדו הכל, אבל כמובן שזה מלווה בפחדים וחששות. והאבות מספרים לנו שהם מבחינתם לא אומרים שום דבר לילדות, לאן בעצם הם לוקחים אותם. אני לא יודע עד כמה זמן אפשר... כי הידיעות בישראל מתבססות מן הסתם מהתקשורת, מדיווחים שהם שומעים בעיראק. ודאי וודאי, אבל אני חושב שהחשש העיקרי שלהם הוא לא היה מישראל, אלא יותר מהחזרה לעיראק, שמא מישהו ישמע שהם היו בישראל. גם בילדים פלסטינים מטפלת העמותה? העמותה נכון להיום ב-11 שנות פעילותה, מתוך 1,600 ילדים מ-26 מדינות שונות שהעמותה טיפלה בה בבית חולים וולפסון, למעלה מ-700 ילדים היו ילדים פלסטינאים והינם ילדים פלסטינאים. וזוכים לשיתוף פעולה, דיברת על שיתוף פעולה של משרד החוץ, של גורמים אחרים, גורמים רשמיים אחרים. יש שיתוף פעולה גם כאן, לפעמים אנחנו שומעים על קשיים במתן אישורים להורים האלה להיכנס לכאן ולשהות עם ילדיהם. גם אני תמיד שומע על הקשיים, אבל בפועל אני לא רואה את הקשיים. הילדים מגיעים, מחר יגיעו לקליניקה בבית חולים וולפסון, 9 ילדים, חלקם מהגדה וחלקם מהרצועה. הם יטופלו, הם ינותחו והם יחזרו הביתה וישמשו כשגרירים של רצון טוב לעתיד, אני מקווה, קצת יותר בריא במזרח התיכון. מי מממן את הניתוחים הללו שמן הסתם עולים כסף? העמותה, או שכל בהתנדבות של הקרדיולוגים? העמותה מגייסת כספים בכל רחבי העולם. עומד בראשה נשיא העמותה הבינלאומית, הוא מר סמי שמון, שתורם ביד נדיבה לעמותה. האיחוד האירופאי זיהה, אני חושב, פה גם הזדמנות יפהפייה של שיתוף פעולה בין החברה האזרחית הישראלית לפלסטינאית, ותומך ביד נדיבה, בשלוש שנים האחרונות תומך בפעילות בכמיליון יורו, וחשוב לציין שזה גם מגיע לחברות ישראליות וחברות בינלאומיות, כמו חברת מטרוניק, שהיא מימנה כרגע את הניתוחים לשתי הילדות. הילדים העיראקיות האלה. תודה רבה לך, סיימון פישר.